ענבר רפאלי נמירובסקי נולדה בשנת 1978 בבית החולים רמב״ם בחיפה. בת הזקונים במשפחה מרובת רקדניות. שימו לב לברכיה. ענבר סובלת מנון גרטי סטביליטה, תסמונת המאפשרת לגמישות נדירה, אך מונעת ממנה לעמוד ללא ניע יותר מ-10 שניות רצופות. ענבר והרקדן שלצידה, עדי, סיימו לאחרונה מערכת יחסים של שנתיים. עדי אמר לה שהוא כבר לא אוהב אותה כזה, ושאולי מעולם בעצם לא אהב אותה. תוכלו להבחין במתח הדק השורר ביניהם במהלך הריקוד. גופה של ענבר זקוק לתנועה בלתי פוסקת. גם כאשר היא ישנה, גופה ער ופעיל. זו הסיבה שגם מתוך שינה היא הולכת ולעיתים רוקדת. גם בסגנונות שמעולם לא ביצעה במצב של עירות מלאה. במהלך סיור עם להקת המחול בת שבע, שותפתה לחדר התעוררה ומצאה אותה הולכת ברחבי החדר שהיא אוחזת במנורת הצד של המלון. שלום, אני דנה, אני יוצרת מחול, ואתם מפחדים ממחול, סליחה, לא מתחברים למחול, רק רציתי לעלות, להגיד לכם שזה בסדר, וזהו. אבל יש איזה עניין שאני לא מבינה, הרי תנועה זה הדבר הכי בסיסי שיש לנו. אנחנו זזנו הרבה לפני שדיברנו, וגם כולכם כבר עשיתם פרפורמנס, גם אתה. אתם אולי לא זוכרים, זה היה מזמן, גלגול ראשון מהבטן לגב, זחילה, הליכה, כולכם עשיתם כבר תנועות וקיבלתם על זה מחיאות כפיים. אז למה כל כך מפחידה אותנו תנועה? לפני 6 שנים בערך הייתי במוזיאון במדריד, נכנסתי ללובי, וראיתי איזו התקהלות מאוד לא אירופאית, ככה סביב אחד הדוכנים, כמו ישראלית טובה, אני רואה תאונה, מיד מתקרבת, וגיליתי שאזלו האודיו גייד, זה מכשירים האלה שמשמיעים לנו מידע על המוזיאון ועל היצירות ועל האומנים, ואנשים פשוט לא היו מוכנים להיכנס למוזיאון ולבוא במגע עם האומנות בלי אודיו גייד. אפילו כשנכנסים למוזיאון, הם רק שמים את זה על הצוואר. והפחד הזה שהיה להם בעיניים, אני זיתי אותו. זה אותו פחד שיש לאנשים ממחול. אז אמרתי לעצמי, מה אם גם אני אלחש באוזן לצופי המחול? מה אם אני אעשה את זה במוזיאון? מה אם הרקדנים יהיו בני אדם והצופים יהיו טיפה יותר אקטיביים? ככה נולד נע באוזן. נע באוזן זאת יצירת מחול אינטראקטיבית שמתרחשת במוזיאון תל אביב. דמיינו, אתם נכנסים לגלריה, הכל בסדר, יש לכם אודיו גיידס, רק שאתם הולכים לראות מחול. המופע בנוי מפרקים, ולפני כל פרק אתם יכולים לבחור לשמוע על הרקדן הזה, לחצו אחד, לשמוע על הרקדנית הזאת, לחצו 2, וככה לאורך המופע, דרך בחירות שונות, אתם מרכיבים לעצמכם ומנווטים לעצמכם מה תשמעו וכתוצאה מזה מה תראו. ואז הצפייה הופכת קצת פחות למעמסה וקצת יותר להרפתקה, והפחד הזה הוא לא נעלם, אבל הוא הופך לפחד טוב, כזה כמו בלונה פארק או מסיבת הפתעה אולי.